שלום לכולם. הסמכת מטפלים בשיטת הילינג קבלי והתכווננות שמות ההוויה היא הסמכה שהיא פתוחה לכולם, גם למטפלים וגם לאנשים רוחניים וגם לאנשים שרוצים להיות אנשים רוחניים. כשאנחנו מתחילים בהסמכה של הילינג קבלי והתכווננות שמות ההוויה, הספר הראשון שאנחנו מתחילים איתו הוא ספר יצירה. ספר יצירה מיוחס לאברהם אבינו, ובו אנו לומדים בעצם על כל השורשים של הבריאה. איך הבריאה נבראה. מאלו יסודות היא נבראה. מתוך הבנת היסודות נוכל לרפא. מתוך הבנת היסודות נוכל להשפיע את השפע או הבורא לאותו מטופל. ספר יצירה מתאר את בריאת העולם בל"ב נתיבות חוכמה, 10 ספירות, כ"ב אותיות, שמכלול האדם כמיקרוקוסמוס מכיל את כולם. גם כ"ב אותיות, כל איבר ואיבר, גם 10 ספירות, כל חלק בחלק, כל איבר ואיבר, מכתר ועד מלכות. הילינג קבלי הוא בעצם הקרנת אותיות קודש וצירופי שמות קודש על המטופל, על מנת להשפיע שפע של אור לתוך הכלים השבורים. השפעת האור על הכלים השבורים יוצר מצב של העלאת ניצוצות מתוך הכלי. העלאת הניצוצות מתוך הכלי יוצרות מציאות חדשה בכלי, שוברות מיסוך ומתקנות ובונות מחדש את הכלי. זאת אומרת שבן אדם שהוא אתמול לא היה מאוזן, חווה הילינג קבלי, הכלי שספג את האור, אור הבורא, ריפא אותו, העלה את הניצוצות, התחבר לזמן ההוויה, והאדם מתכוונן שוב פעם מחדש לשורש נשמתו. נשמה יכולה להאיר בו, נוצר החיבור, הוספו הקליפות, והאדם יכול להמשיך בחייו בצורה שהיא מאוזנת יותר, נעימה יותר, טובה יותר, הן ברמה הגשמית שהגוף יכול להתרפא, והן ברמה של הנפש, רוח, נשמה והשורשים יותר גבוהים בחייו היחידה, שהם מחוברים למרכבה, לאדם. להיות הילר קבלי זו משימה, זה אתגר, זה משימת חיים. זה ממש להפוך מאדם למלאך. זה לתקן את כל המידות, לתקן את כל הכלים. ככל שנרבה בהשפעת האור עלינו כמטפלים, נוכל להגיע לאיזון הזה. מי היה המטפל הראשון? בתורה מסופר על משה רבנו שהתפלל אין נרפן עלה על מרים, ובו במקום השפעת האור והשפע ממנו ככלי טהור ומזוכח, והיה ממש בדרגת מלאך, מרים נרפאה במקום. אחריו מצוין במקורות על דוד המלך, שריפא דרך צלילי הנבל, הצלילים, התדר של הצליל, עם אותיות האלף בית ב-22 מיתרים, יצרו שינוי במרקם האנרגטי של האדם, שינוי בכלי, שינוי בהשפעת המאור לכלי, ויצרו ריפוי. בתהילים עצמם מוצפנים עין בית השמות, אותם אנחנו כמובן נלמד במהלך ההסמכה. החידה, האריזה, הרמח"ל, הרמ"ק, הם חלק מהמקובלים שעליהם אנחנו מסתמכים בשיטת הלימוד. אם זה בצירופים נכונים שאנחנו עובדים איתם מבחינת ההקרנה על המטופל. כי אם אנחנו לא נדע את הצירופים הנכונים, למה הדבר דומה? לאדם שהלך להשתזף במכון שיזוף ונתנו לו להיכנס עם חרמונית. הצירופים והאור שנשפיע עליו מבחינת השיזוף לא יחדור את החרמונית. הרמח"ל מלמד אותנו את הצירופים הנכונים שאיתם אנחנו בעצם בוקעים את הקליפה ומאפשרים לאור, אם זה לאותיות, אם זה לשמות הקודש, אם זה לשפע האלוקי, לעבור אל הכלים של המטופל. וזה בדיוק הרעיון, לבקע קליפות ולהאיר. להוציא מחיצות, להסיר מחיצות ולהאיר. מאירים, הכלי מעלה את ניצוצות האור והכלי מתרפא. הכלי נבנה מחדש. וכמובן מתרחב, גדל, הוא יכול להכיל אור חדש, אור ישן יצא, אור חדש נכנס. הרמ"ק בספר פרדס רימונים מדבר על התכווננות לזמן הוויה.
שזה גם חלק מההסמכה שאותו נלמד, איך להתכוונן לזמן ההוויה שמשפיע בבריאה. כרגע השעה היא כך וכך, שם ההוויה משתנה כל רגע נתון, המטפל מתחבר דרך מפה שהוא יוצר לזמן ההוויה ומקרין על המטופל. טיפול שהוא מאוד עוצמתי, חיבור לזמן בריאה, חיבור לבורא. אז אמרנו, במהלך ההסמכה אנחנו נעבוד על תיקון הכלים, הרחבת הכלים, בניית הכלים, השפעת אור עוצמתי לבניית כלים חדשים. איך אנחנו יודעים שהכלים שלנו מתוקנים? כל המידות מאוזנות. כעס, קנאה, עצב, שנאה, כל הענפים העוצמתיים של השלילי, של הצד הרע, מתאזנים. פתאום אנחנו שולטים בכל המידות האלה. אנחנו יודעים מתי הכעס הוא כעס שהוא נכון, אבל עדיין מאופק ומאוזן, ומתי הכעס הוא לא ראוי, ואנחנו מוותרים, ואנחנו לא נגררים לשם. ברגע שהכלים שלנו מתוקנים, כל המידות השליליות מתאזנות. ולעומת זאת, המידות הראויות לאדם, שזה אהבה ושמחה, מתעצמות. אתה תרגיש שבאיזשהו מקום אתה אוהב את עצמך, אוהב את הסביבה, אתה חלק מאחד. אני מזמין אתכם לפייסבוק שלי, ערן נועם כץ בעברית, להסתכל טיפה על החומרים שקשורים להסמכה. אני מפרסם את זה כחלק מחוברת ההדרכה. היה ויש לכם שאלות לגבי ההסמכה עצמה, אפשר תמיד לפנות אליי במסנג'ר. תודה רבה על ההקשבה. תבורכו. שלום שלום.